מכרזים משותפים. מכרזים משותפים זה אחד הכלים שעומדים לרשות הרשות המקומית או הרשויות המקומיות לבצע מכרזים בדרך של שיתוף פעולה בין שתי רשויות ויותר, לקיים מכרז משותף. הבסיס החוקי זה חוק העיריות, מכרזים משותפים, וכשאומרים העיריות הכוונה גם מועצות מקומיות ואזוריות, וחוק המכרזים המשותפים, חוק העיריות מכרזים משותפים, 1975, יש פה 9 סעיפים. את סעיף 9, אני מניח שכולכם מכירים, זה אותו סעיף שמאפשר לשר הפנים לתת פטור מלפרסם מכרז פומבי באותה חובה שחלה על הרשויות המקומיות של הליכים של מכרז פומבי. סעיף 9 מעניק אותו השר לרשות או לגורם שמבצע מכרז, ושר הפנים נתן לו אישור. כולכם מכירים את זה, כולכם מכירים את המכרזים של החברה למשק וכלכלה, או משקל או חשקל, גם לחשקל שר הפנים מעניק פטור, בהתאם לתקנות שעומדות לרשותו. בחוק מכרזים משותפים יש עוד סעיף, סעיף 2 לחוק מכרזים משותפים, שעליו נדבר תכף גם. סעיף 2 לחוק מכרזים משותפים מאפשר לרשויות מקומיות בלי צורך לפנות לשר הפנים, לפרסם מכרז משותף, ולצורך לנושא מסוים, לשירותים או לעבודות מסוימות, ועל זה אנחנו נתמקד היום, אלא אם כן יהיו לכם שאלות לגבי מכרזים משותפים לפי סעיף 9, אולי גם על זה שני משפטים. במכרזים משותפים על פי סעיף 9, תקנה 15 לתקנות העיריות מכרזים או לתוספת השנייה והרביעית, שר הפנים העניק פטור לגורם שמאגד בתוכו את מירב הרשויות המקומיות, בענייננו זה החברה למשק וכלכלה, והעניק פטור מחובת מכרז, כאשר נסמכים על מכרזים שפרסמה החברה למשק וכלכלה, ושר הפנים העניק להם פטור בהתאם לסמכותו. וסעיף 9 הזה מדבר על זה שרשות מקומית תקים את ועדת השלושה בהתאם לפטור. ועדת השלושה, מנכ"ל גזבר ויועץ משפטי, הם הצוות שאמור לבחון יחד עם מנהל התחום הרלוונטי. אני המלצתי שזה יהיה גם מנהל הרכש, אבל זו החלטה פנים רשותית, אז אני לא מתערב בזה. כתוב בפטור שמנהל התחום הרלוונטי יש חבר בוועדה לצורך אותו נושא. הולכים למכרז משותף ערכה החברה למשק וכלכלה, פונים לכלל המציעים, וועדת השלושה רשאית לבחור חייבת לבחור את ההצעה הזולה ביותר, או לא לבחור הצעה שהיא. לגזברים שבינינו, ההחלטה הזאת שחברים חייבים להיות החלטה מנומקת, גם אם בוחרים את ההצעה הזולה ביותר אז רק צריך לציין את זה, אבל אם מחליטים לא לקבל הצעה, כל הצעה שהיא, חייבים לנמק את ההחלטה על פי פסיקה של בתי המשפט. המכרזים המשותפים על תקנה 2 לאותו חוק, זה רשויות מקומיות רשאיות להתאגד לפרסום מכרז מסוים. הן לא צריכות לבצע הליך מול משרד הפנים, מספיק ששתי רשויות מתקשרות או יותר, קובעות ביניהם לפרסם מכרז משותף, הן מפרסמות מכרז משותף לנושא מסוים, מקימים ועדת מכרזים משותפת. מי שמפרסם את המכרז זה ועדת המכרזים המשותפת. הרשות המקומית אמורה להעמיד נציג מטעמה, הוא לא חייב להיות הנציג, לא חייב להיות נבחר ציבור, קרי חבר מועצה, הוא גם לא חייב להיות אחד מהעובדים הסטטוטוריים
שקיימים ברשות המקומית. כתוב העירייה תמנה. בענייננו, בחוות הדעת שאני נותן, העירייה תקבע או הרשות המקומית תקבע, הכוונה היא שראש הרשות קובע, ממנה את מי שאחד מעובדי הרשות המקומית, שיהיה חבר בוועדת המכרזים המשותפת. ועדת המכרזים המשותפת חייבת להיות לא פחות מ5 חברים ולא יותר מ9, ולכן החוות דעת שלי, או לפחות במכרזים שאנחנו מארגנים עבור הרשויות המקומיות במכרזים משותפים, מספר הרשויות המקומיות לא עולה על 9. 9 רשויות מקומיות, המספר לא עולה על 9, 9 רשויות מקומיות מתכנסות, נציג לכל רשות מקומית. אם זה פחות, או יש פחות רשויות מקומיות ועד 5, הנציגים מתחלקים בהתאם לגודל הרשות המקומית. גודל רשות מקומית כמובן זה לפי מספר התושבים. אותו דבר לגבי ההשתתפות בעלויות המכרז. ככל שקיימות עלויות, כל רשות מקומית אמורה להשתתף בהתאם לגודלה היחסי בעלויות לבחירת הצוות המקצועי שאמור לערוך את המכרז. הרעיון של המכרזים המשותפים שבתקופה האחרונה, בשנים האחרונות ובשנתיים האחרונות בפרט, עולה, תכף אני אשים סוגריים, נפתח סוגריים לגבי אשכול רשויות מקומיות, נשים את זה רגע בצד. הרעיון הזה קורם עור וגידים, יש לא מעט מכרזים כאלה שמתפרסמים למכרזים משותפים. היתרונות והחסרונות של מכרזים משותפים כאלה, היתרון הוא זה שכל רשות מקומית מביאה בדיוק מה שהיא צריכה לתוך המכרז, והרשות המקומית רשאית להתקשר עם הזוכים במכרז במישרין. התקנות, יש תקנות מכרזים משותפים, לא קובעות איך מתנהלים מול הזוכים, ולכן דעתנו היא שאם יש יותר ממציע אחד, בסוגריים, חייב להיות יותר ממציע אחד כי יש יותר מרשות מקומית אחת, אפשר לפנות או בדרך של בחירת אחד מהזוכים, או לפנות ולעשות התמחרות כל פעם שרוצים לרכוש שירותים, בהליך די דומה למה שאתם עושים בהליך של סעיף 9, בחירה בהליך של התמחרות. כמובן שההצעות שמוגשות במכרז הן הצעות מרביות, ולכן המציע לא יכול להגיש הצעה בהתמחרות גבוהה יותר מההצעה שהוא הגיש במכרז. ההליך הזה של המכרזים המשותפים בעצם מאפשר לרשות המקומית באמצעות הגזבר או מנהל הרכש, לפי ההקשר, העניין וההתנהלות של כל רשות מקומית, בעצם להשתמש או ליישם את הליכי המכרז בלי צורך להביא את זה לא לוועדת המכרזים העירונית ולא לוועדת ההתקשרויות של ועדת השלושה. זה כלי נגיש, יש לא מעט רשויות מקומיות שמשתתפות בהליכים האלה, בעיקר במכרזים של רכש, שפה היתרון של קבוצת הרשויות המקומיות הוא יתרון מובהק, כי כל רשות אומרת בדיוק מה היא צריכה, ולכן הוודאות למציעים היא ודאות יותר גבוהה, והם לא ניגשים למכרז עלום, שהם צריכים לקחת בחשבון שתצטרף לרשויות שלא לקחו חלק. זה היתרון. החיסרון, שמי שלא לקח חלק במכרז הזה לא יכול להצטרף למכרז הזה. יש דעה, או לפחות הביאה אליי לדעה, שאפשר לפנות למשרד הפנים לבקש פטור. אני מציע לכל מי שפונה, ואני לא רוצה להפוך את ההרצאה הזאת להרצאה משפטית מוחלטת, אלא לתת לכם כלים לעבודה.
תקנה 3.10 מרשימת הפטורים של תקנה 3 בתקנות המכרזים, תקנות העיריות מכרזים, בטלה, לא קיימת יותר. מ-2018 היא נמחקה מספר החוקים, לכן ההליך הזה הוא לא קיים. רשויות שפנו למשרד הפנים, יפנו אותם חזרה ליועץ המשפטי של אותה רשות מקומית, ולהותיר את זה להכרעתו. מישהו מכם יצטרך את העזרה שלנו, אנחנו נשמח לסייע ולהביע את עמדתנו. פנו אליי לפני 2 או 3 בעניין הזה, ואמרתי שאני לא מכיר הליך כזה, לא שלא אני לא מכיר, היה פעם הליך כזה, הוא איננו עוד. יש או לפי סעיף 9 לאמץ מכרז, ואז צריך לפנות לשר הפנים עם ההליך שלפי סעיף 9, ואין הליך אחר מקביל. מה שכן אפשר לעשות, אם רשויות מקומיות פספסו את ההזדמנות להצטרף למכרז אחד, אפשר לפתוח ועדת מכרזים נוספת, ושחברים, רשויות מקומיות אחרות תצטרפנה ותפעלנה באמצעות מכרז נוסף. עוד פעם, כמו כל הפטורים שמשרד הפנים מעניק, או המחוקק ומעניק, הם כולם כפופים לביקורת שיפוטית, ולכן הכללי התנהגות במכרזים משותפים חייבים להיות על כללי המנהל הציבורי שחלים על הרשויות המקומיות. כל החלטה צריכה להיות מנומקת, מוסברת. אם המכרז עשוי כמו שצריך ומסדיר את נושא ההתקשרויות, אני חושב שזה יצמצם את האפשרות של התערבות בהליכים משפטיים, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. לא כתוב בתקנות מי מחולל את האירוע, אם זה רשות מקומית אחת שמזמינה ומצרפת אליה רשויות מקומיות אחרות, או שיש גורם חיצוני שמציע לכולם לערוך עבורם מכרז משותף. התקנות לא מסדירות את זה, משרד הפנים עוד לא מתערב בזה, ואני מניח שככל שיהיה שימוש נרחב יותר בהליך הזה, בסוף משרד הפנים יצטרך להביע את דעתו גם לעניין הזה. לעניין מכרזים משותפים של אשכולות. האשכולות הוקמו בצורה של איגוד ערים. איגוד ערים הוא דינו כדין רשות מקומית. תקנה או סעיף 5 של חוק איגודי ערים קובע שאיגוד ערים הוא כמו רשות מקומית, מבחינת המאפיינים של ההתנהגות, קרי תקנות העיריות, תקנות המועצות המקומיות ותקנות המועצות האזוריות לפי ההקשר בעניין, חלים גם על האיגוד, והוא מעין רשות מקומית, וההנהלה שלו או החבר המנהלים שלו הוא כמו, פועל כמו מועצת רשות מקומית. משרד הפנים העניק לאשכול הרשויות המקומיות האלה פטור, אבל הפטור הוא לפי סעיף 9, קרי, ואני אעשה עם זה סדר טיפה כדי שרק פשוט לסבר את האוזן. המכרז שעושה האשכול, או אותו דבר כמו החברה למשק וכלכלה, הם מחליטים איזה מכרז הם מבקשים להוציא, והם מכילים את הזכות השימוש באמצעות הפטור ששר הפנים מעניק לפי סעיף 9, זכות הרשות המקומית שמעוניינת בכך, לרכוש את השירותים בפטור ממכרז באמצעות החברה למשק או אשכול הרשויות המקומיות. הסעיף 2 שדיברתי עליו קודם, אין את ההליך הזה, אין את הפרוצדורה הזה, שר הפנים לא מעניק פטור, הפטור הוא מובנה בתוך ההליך, כך שרשויות מקומיות שמתחרות לא אמורות לבקש רשות ולא צריכה לקבל פטור משר הפנים, זאת ההבחנה. אותו דבר, פונים אליי לא מעט מאשכולות להבין איך כדאי לפעול ואיך נכון לפעול. שוב, זה החלטה של האשכול,
האשכולות יש להם את מנגנון הפעולה שלהם בכוחות עצמם, ולכן כל אשכול פועל בהתאם לתפיסת עולמו של מנהל האשכול והצוות הניהולי שלו, והוא בוחר איזה מכרז לפרסם ואיזה מכרז לא לפרסם. פנו אליי לצרף אשכול כמעמדו כמו רשות מקומית, האם הוא יכול להשתתף במכרזים משותפים שהמשרד שלנו עורך עבור רשויות מקומיות, ואני אמרתי שאין מניעה שהאשכול ישתתף, רק לדעתי, אבל זו רק דעתי, דעתי המשפטית, הוא לא יכול האשכול להצטרף למכרז משותף של רשויות מקומיות ולפתור את הרשויות המקומיות שחברות באשכול ממכרז, כי הקונסטרוקציה הזאת, המבנה המשפטי הזה לא מוסדר דיו. אני מקווה שפעם מישהו ייתן את דעתו בעניין הזה, אבל דעתי המשפטית שזה בלתי אפשרי, זאת אומרת אי אפשר שני אשכולות יעשו מכרז משותף בינם לבין עצמם עם רשויות מקומיות אחרות ולפתור את הרשויות שחברות באשכול ממכרז. מאוד יכול להיות שאם מספר אשכולות יתאחדו ביחד ויעשו מכרז משותף, יכול להיות שדעתי תשתנה, אבל כרגע זה לא עמד על הפרק. הכלי הזה של מכרזים משותפים, שוב, הוא כלי של הליך של פטור, כמו שדיברנו במפגש הקודם ביום ראשון, על מכרזי זוטה ומאגר יועצים, וכל רשימת הפטורים שהיא רשימה סגורה, תקנה 3 לתקנות המכרזים, מתקנה 3.1 עד תקנה 3.16, זה פטורים, וזאת רשימה סגורה, אין פטורים נוספים, הפטורים האחרים הם או מכרז זוטה, שדיברנו עליו במפגש הקודם, או מכרז משותף, שהוא חוק אחר, שמאפשר לרשות המקומית, בהליך של השתתפות במכרז משותף, פטור מהליך או מהצורך לפרסם מכרז פרטני. ועדת המכרזים המשותפת. במשקל יש ועדת מכרזים של משקל, וההליך המכרזי נבחן על ידי משרד הפנים ומאושר. באשכולות יש ועדת מכרזים של האשכול, שהפטור שלהם, ברגע שמחליטים על רשימת הזוכים במכרז של האשכול, רשימת הזוכים היא מאפשרת שימוש של הרשויות המקומיות, השימוש או ההיעזרות במכרז הזה היא די דומה בהתאם לפטור של סעיף 9, צריך להקריא ועדת השלושה עם המנגנון שמצוין בהליך הפטור. במכרזים משותפים לפי סעיף 2 בחוק מכרזים משותפים, המתכונת הזאת לא קיימת, ועדת המכרזים היא ועדה מחליטה, לא ממליצה, ועדת המכרזים מקבלת את ההחלטה, היא מפרסמת את המכרז, היא בוחרת את הזוכים, והיא מפרסמת את זה לרשויות המקומיות שחברות, ועדת המכרזים מאפשרת לרשויות המקומיות להתקשר בלי הליך נוסף עם המכרז, עם הזוכים במכרז, כמו שציינתי בתחילת המפגש. ועדת המכרזים המשותפת עלתה שאלה מה קורה אחרי שהיא מסיימת את הליכי המכרז. דעתי המשפטית שבשנייה שהיא סיימה את הליכי המכרז היא קמה, והיא כבר לא קיימת יותר. אין לה חיים משל עצמה, וועדת מכרזים של רשויות מקומיות מתכנסת בהחלטה של אותן רשויות מקומיות לפרסם מכרז, ולכן אין צורך לדאוג שיש ועדת מכרזים שיושבת ושטה לה כמו לוויין מסביב לרשות המקומית. כי ברגע שהיא קמה עם ההחלטה ומתפרקת עם ההחלטה על בחירת הזוכים, והיא מסיימת את עבודתה. עד כאן הסקירה על מכרזים משותפים. אם למישהו יש שאלות, אני אשמח. או שכלום לא היה מובן, או שהכל ברור וסתם דיברתי. קודם כל, הכל היה מאוד ברור, לפחות לי.
ואני מניסיון, אין שאלה בנושא מוניציפלי שהתקלתי את מוטי והוא לא ידע לענות, אז אם יש לכם שאלות שהן לא במכרזים משותפים אלא באופן כללי, אז תרגישו חופשי לשאול, אפשר לעשות איזשהו הכה את המומחה, ואני בטוח שמוטי ידע לה... אשמח לשאול, למה רשויות מקומיות לא משתמשות בכלי הזה של מכרזים משותפים? משתמשות. לא ראיתי מי שואל, אבל משתמשות. אברהם, כן. רשויות משתמשות, מר ויינברגר שאלת שאלה? כן, כן. זה לפי ציל הכל, כי לא ראיתי, עכשיו אני רואה את המסך. קודם המסך כולו היה מלא בתמונה שלי, אז חשבתי שאני מדבר אל עצמי, עכשיו אני רואה שיש זה. התשובה, רשויות משתמשות, כולל העירייה שאתה משרת בה. תודה. הרבה לא משתמשות כי הפרוצדורה לבקש אישור ממנכ"ל משרד הפנים, אין צורך. כבר אין? אין צורך, זה מה שאמרתי. אני לא מלמד אף יועץ משפטי איך לנהוג, כי אמרתי לכם את זה במפגש הקודם למי ששמע אותי ומי שלא שמע, אני אגיד את זה עוד פעם עכשיו. משפטים זה לא מתמטיקה, יש חוק ואמור כל הרשויות המקומיות אמורות לעבוד בהתאם לחוק שמסדיר את פעולתם, והדין שחל עליהם בהתאם לפסיקת בית המשפט. כמו שאמרתי, מכרזים משותפים לפי תקנה 2 לא צריך אישור, לא טעון אישור משרד הפנים, לא טעון אישור המועצה. יש רשויות שרוצות להדר, ושאלו אותי, אמרתי, מי שמרגיש צורך נפשי עמוק לשתף את המועצה בעניין הזה מוזמן, לא צריך את אישור ועדת המכרזים, ראש עיר וגזבר, מנכ"ל, יכולים לקבל את ההחלטה הזאת, וזה, אני אומר לכם, אנחנו כבר 10 שנים עושים מכרזים משותפים, בשנתיים האחרונות ביתר שאת. לא צריך אישור שר הפנים, לא טעון אישור שר הפנים. כן, עוד. שלום רב. כן. זה אפיף, שלום לך מוטי. שלום ולכולם. מה הפרוצדורה של רשות שהיא לא משתתפת באשכול עצמו, שהיא תרכוש את השירותים של האשכול, או את המכרז שעשה האשכול? בדיוק כמו הפטור של הרשויות המקומיות. אין פרוצדורה. אתה פונה לאשכול, מבקש שעשו לך הליך התמחרות בין הזוכים באותו תחום, ואתה רשאי להתקשר, בדיוק כמו שאתה עושה עם החברה למשק וכלכלה, בדיוק באותו הליך.